שלום דוד איזק. שלום. שלום דודה. דודה שמתקשרת כל יום לשאול מה שלום אמא שלי. מה שלומך? ברוך השם, כל בשמחה, כל הזמן שאני שומעת אותה שהיא קמה בבוקר ואומרת לי בוקר טוב והכל בסדר, ואני שמחה לשמוע אותה שלפעמים טוב לה ועצוב לי שלפעמים קשה לה, וברוך השם שתזכה לראות נחת מהחתונה שלך בעזרת השם ושל עליזה ושל כל הרווקים והרווקות שלכם זיווג והצלחה בכל מעשה דרך. אמן, אבל עכשיו תברכי את אמא שלי. ושאמא יקרה הזאת תזכי לראות נחת ועד 120 בבריאות איתנה, ובלי כאבים ובלי חולאים, שתהיה בריאה וחזקה לטפל במשפחה. אמן. תודה רבה דודה. ודוד איזק, אנחנו רוצים ברכה ממך עכשיו. אנחנו מחכים לברכה. אני מאחלה בריאות לאסתר. אמן. עד 120. אמן. שהקדוש ברוך הוא ישמור אותה. אמן. בכל מיני. וייתן לה בריאות. ושתזכה בעזרת השם לכל החתונה של אבי, של עליזה. של הנכדים. של הנכדים. של הנינים. ושהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה. אמן. זכות רבי שמעון בר יוחאי תעין בעדו, זכות רבי דוד בן ברוך תעין בעדו, זכות רבי מאיר על הניס של הניס גדול. אמן. תודה רבה דוד איזק. שלום דודה, אנחנו יודעים שאתה יפה. רגע, אנחנו יודעים שאתה יפה, אבל אנחנו רוצים ברכה לאחותך הבכורה שהיא היום בת 80. לא היום, בשבוע הבא. אז כאילו היא בת 79. עכשיו דודה מסודי, אנחנו מבקשים שקט. 77.5. זה שיש לי בתעודה, מה? דודה, עכשיו ברכות. זמן ברכות. שיהיה לה במזל טוב ותצליח בעזרת השם ותהיה בריאה, נשמע עליה רק טוב בבריאות. אמן. ותזכי בעזרת השם לחתונה של אבי ועליזה ולכל הנכדים ולכל הנינים, ונשמע עליה בריאות אמן. כל הזמן, תהיה בריאה ולא נשמע שיהיה חולה כל הזמן. אמן. דודה, גם את תהיי בריאה וחזקה, והקדוש ברוך הוא יעזור לך לעבור את כל הקשיים ויהיה לך רק טוב. כל הילדים וכל הנכדים תהיה בריאה בעזרת השם. קרה שלי, מזל טוב עד 120 שנה, ותודה על האוכל הטעים שאת מכינה. הוא ממש טעים, אבל ממש, וכולנו אוהבים אותך, פנימיה. סף כרמי לבני. שלום דודה סימי. שלום אדון אבי. מה שלומך? הכל בסדר? עוד דודה שלי נמצאת פה, דודה מזל מתל אביב. מה שלומך? ברוך השם, כל יום. אנחנו עומדים לפני יום הולדת 80 של האחות הבכורה שלכם, שהיא במקרה גם האמא שלי, ביישנית, היא מורידה את הראש, ושמעתי שיש לכם משהו להגיד לאמא שלי. אז נעשה את זה לפי התור. מי מתחילה? דודה מזל. אני מאוד אוהבת אותה. אנחנו רוצים בקול רם, שישמעו את זה. אני מאוד אוהבת אותה, וכל משפחתי אוהבים אותה ומכבדים אותה ומאחלים לה את כל הטוב שבעולם כמה שנשאר, ובעזרת השם שתזכה לנחת מכל הילדים והנינים. אמן. אוקיי, תודה רבה דודה מזל, ואנחנו עוברים לאחות הצעירה יותר, דודה סימי, והיא מהיוזמות של הערב הזה. אז מה יש לך לומר? מה יש לי לומר לאישה המקסימה הזאת, אחותי אסתר, זאת הבכורה שלנו, ואנחנו באמת מאחלים לה שיהיה לה רק טוב, המשך, כמה שהיא עברה השנים האלה, שיהיה לה מהיום נחת, בריאות, אריכות ימים, ושכולם באמת יבינו אותה ויעריכו אותה כמה שהיא טובה, כמה שהיא נאיבית, כמה שהיא
היא נותנת, היא מברכת את כל אחד, וככה שאלוהים מברך אותה, אמן. אמן. ואנחנו אוהבים אותה מאוד, ודואגים לה כל הזמן, האחים והאחיות, וילדים שלך. אסתר, תמשיכי להיות באמת נאיבית טובה כמוך, ואוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. תודה רבה על המילים המרגשות של האחיות. ותראה לנו את התמונות. אמא שלי, מה יש לך לומר על האחיות שלך? שווה. מה יש לי? אמא שלי. מקסימים, ואני אוהבת מקסימות. אותם. כל החיים שלי אני אוהבת אותם. כל החיים. אחיות, האחים, כולם אני אוהבת אותם. שיהיו בריאים, שיהיה להם חיים טובים, בבריאות, בכל טוב שיהיה להם. ואני תמיד מחשיבה אותם שאין לי מישהו אחר כמוהם שהם אוהבים אותם. זהו, ותודה רבה. מרגש ושמחתי לשמוע את הדברים. תודה רבה אמא שלי. טוב, תביא הירח שר לך אמא, לאורו אומר לך אמא, את איתי, אם הרחקתי לכת אמא, פן תדעי, ארמונות מלכות אבנה לך מלכתי. במרום כל כוכב לך שולח מכתב, ומצרף תו אל תו בשושן של זהב פורח, כדי שאת ליבך שוב ישמח. ולכן אם תשמעי כל מיתרים, אז תדעי בנייך אמא לך שרים. אמא, הירח שר לך אמא, לאורו אומר לך אמא, את איתי, אם הרחקתי לכת אמא, הן תדעי, ארמונות מלכות אבנה לך מלכתי. מול פריחות בירוק מן הים העמוק, ובין דמע לצחוק, לך אשלח מרחוק איגרת, כדי שתשמריה למזכרת. ואם יום שוב תשמעי כל מיתרים, אז תדעי בנייך אמא שוב חוזרים. אמא, הירח שר לך אמא, לאורו אומר לך אמא, את איתי, אם הרחקתי לכת אמא, הן תדעי, ארמונות מלכות אבנה לך מלכתי.